בוקר טוב לכם וחג חירות שמח. לקראת החג אני רוצה, אביגדור, להודות לך על, הייתי אומר, בלעיתים קרובות ומכיר את עבודתכם בפגישות והערות כאלה ואחרות שנעשו, ואני חושב באמת שנעשו דברים גדולים מאוד. פשוט תשחרר, תמצא. מה? אני קודם מוציא את הנורים. احنا اصحاب البيت مش هدول اصحاب البيت זה שני הכיוונים, את הצוותים שלכם, לא יותר מדי ביחד פה. תראה, תראה לי מרגלית. זוזו אחורה כולם, אחורה, אחורה. אחורה, תחיל את האנשים מפה עכשיו. יש פה נפל כאן, זוזו אחורה. התחליה שואב גדל, וזה מסע שטען בפולי. מה הבעיה? גדל בדעות אימא מוגדל. בסדר, תדבר אליך, תגיד, תראה. לא, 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 ל